טוב, אני מתחילה את הבסיס לעיניים עם המוצר הזה. זה כמו מוצר של, הם קוראים לזה ליפסטיק אנד ליינר. זה בעצם כאילו אמור להיות גם לעיניים וגם לשפתיים. אני שמתי לב שאני ממש אוהבת אותו לעיניים כבסיס לצלליות, בסיס קרמי, כמו צללית קרם כזו. אני פשוט מניחה אותו ככה לא מדויק, לא משקיע יותר מדי בזה. ואני לוקחת מברשת שטוחה ופשוט מטשטשת. אני אוהבת את המוצר הזה כי הוא מאוד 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 קרמי וממש ממש קל לטשטש אותו. אז כל מה שאני מראה כאן, אם זה נראה מסובך ולא יודעת משהו כזה, אז כאילו זה ממש לא, זה ממש ממש קל. טוב, אני לוקחת סומק של אסנס, שהוא כבר ממש הגיע כבר לפן שלו, הוא כבר ממש עומד להיגמר, זה סומק שאני ממש ממש אוהבת. אני פשוט לוקחת מברשת פלאפית ומטשטשת בשקע כטיפה לטשטש את הגבולות שלא יראה יותר מדי חד. עכשיו נהיה לי כמו מאושן סגול כזה. אני לוקחת מברשת עיפרון קטנה ועם הסומק טיפה עוברת בעפף התחתון, רק יוצרת. אני לוקחת צלילית של סקרה בצבע חום כהה עם מברשת חוסה, ורק בקצה של העין בשליש החיצוני אני טיפה מעמיקה את המראה ושוב אני חוזרת למברשת הגדולה ומטשטשת, ושוב אני חוזרת לצללית החומה הכהה ומעמיקה שוב את השליש החיצוני. ועם מברשת עיפרון אני לוקחת מהצללית החומה הכהה ותוחמת את העפף התחתון, בעיקר מתמקדת בשליש החיצוני. אני מנסה ליצור מראה טיפה שקדי לעין. אני לוקחת עיפרון חום של אסנס, הוא לא עיפרון כל כך פיגמנטי אז אני יכולה לעבוד איתו בלי. ואני עוברת למסקרה של אסנס. ומעל המסקרה שכבר שמתי אני שמה עוד מהמסקרה הזו שאני ממש אוהבת אותה, והמברשת לה גם דקה אז אני אוהבת לעבוד איתה על הריסים התחתונים. ועכשיו אני צריכה לחזור לפנים. העניין הוא שאין לי ברונזר או קונטור או משהו של אסנס או ביוטיקר או משהו כזה, ומצאתי, כי צריך להתר, את השלישייה הזאת לגבות בכלל של קיקו, שזה מוצר ממש ממש זול, והצבע הזה יכול להיות דווקא מאוד טוב לחימום הפנים, אז אני מנסה את זה ביחד איתכם. זמנים נואשים מצריכים התנהגות נואשת, ואני כרגע עושה קונטור עם מוצר לגבות ואתם רואים? כל מוצר יכול לעבוד לכמה אופציות, לא חייב דווקא עם מוצר נוצר נגיד להיות סומק, הוא יכול לצלילית מדהימה, או שימר יכול לצלילית מדהימה. אני תמיד אוהבת לשחק במוצרים ולנסות להוציא מהם כמה שיותר, כי אם אפשר אז למה לא. שימר, שוב אני אחזור לשימר הזה של אסנס,
הוא לא השימר הכי פיגמנטי בעולם, אני אוהבת שימרים הרבה יותר חזקים ובולטים, אבל זה השימר היחיד שיש להם, אז איתו אני אסתדר. נעמיס. טוב, ונעבור לשפתיים. אני אתחום את השפתיים עם עיפרון. ונעבור לשפתיים, אני אתחום את השפתיים עם עיפרון הזה של אסנס. זה עיפרון ללא חידוד, אני מאוד מאוד אוהבת אותו. ולעודן אני אשתמש בליקוויד ליפסטיק הם קוראים לזה, אבל זה לא באמת ליקוויד ליפסטיק, הוא לא כזה עמיד. יש לו ריח קצת מוזר, אבל אני אוהבת את המוצר הזה בסך הכל, הוא ממש זול. וזהו, זה המראה שיצא, קצת מאושן, קצת... אני לא יודעת איך לתאר את המראה הזה, אבל זה מה שיצא. אני מקווה שאהבתם ונהנתם, אם אהבתם תשאירו לייק, תגובה. תרשמו לערוץ, ואני אראה אתכם בסרטון הבא. ביי!